דור חרלה בפינת הרשת, על מה מדברים כולם, זה שקיבל את הג'ינגל הטוב בתוכנית הזאת. בתוכנית, נראה לי בכל הרדיו. אתה פגיעה שלו, בוא, על זה. אל יתעלל, יבוא יום ואתה תראה שהמוזיקה הזו הוחלפה לך, אני גונבת לך אותה, אתה אפילו לא תדע. זה יפתיע. אני לא יודע לאן זה נלקח. אני אשים לך את המקלה העליזה, ואקח את הפאנקי פאנקי ג'אז הזה אליי. זה מה שאני אעשה. אוקיי, לאיזה שם, טוב, בסדר גמור. טוב, דור, דבר איתנו. יש המון המון דברים, לא יודעים. יהיה הסכמות, לא יהיה הסכמות. לכאן הזמן ההסכמות עם שוות, לרבע שעה, לחצי שעה, צוחקים על גנץ מכל הכיוונים, אני לא רוצה להיכנס לדוגמאות, כי יש נושאים שבין היותר חשובים. יש מה שנקרא טענות על תפקוד המשטרה, אוקיי? מה שנקרא, לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל ממש לפני, היום היה מרדף של המשטרה אחרי בחור צעיר מיהודה ושומרון. קודם כל, היה הרבה רעש בתקשורת הזו שקראו לו, והוא נהרג. כן? מי הבחור? מהדריסה, כן, כן, בחור צעיר. נער גבעות? בדיוק, אז הנה. זה בדיוק הנקודה. ציינו את השם שלו, כאילו בידיעות שהוצאו, כאילו נער הגבעות נהרג באיזה... כאשר בסוף מדובר בבן אדם, באחד איתנו. אתה יודע, וכבר הפסיקו הרי להשתמש בבן לעדה האתיופית, נתפס, עושה כרגע. הפסיקו עם הדברים האלה, כי... ואני, מה שנקרא, קצת חרדתי ל... חרה לי העניין הזה. אבל הלייב טוויץ' שבצלאל סמוטריץ' עושה מהזירה הוא מטורף. אני רוצה רגע להקריא ציוץ שהוא כתב לפני 40 דקות. מרדף המשטרה בבנימין שהסתיים בתאונה קשה ובנער הרוג הוא אירוע חמור שחייב להיחקר עד תום. יש למשטרה בעניין הזה נהלים ברורים, ויש חשש כבד שהם הופרו, מה שהביא לתוצאה הטראגית. במידה שהגיע אליי ברגעים אלה, המשטרה סגרה את הזירה ומונעת עם אנשי זק"א לטפל בהרוג, ויש חשש לתיאור הממצאים, שזה האשמות מאוד קשות, בזירה, במבט צופה פני עתיד, כדי להימנע משבר אמון קשה, מכל המשטרה לאשר כניסה של נציגי ההתיישבות לזירה לפיקוח על מניעת שיבוש חקירה, על המחלקה לחקירת שוטרים להיכנס לאירוע באופן מיידי. קודם כל הוא בא, הוא פה עם איזושהי קריאה מאוד קשה, זה נושא קצת רציני, אולי לא משעשע כמו שאנחנו עושים כל יום. הגיע בצלאל למקום בעצמו, אוקיי, מה שנקרא, עכשיו הוא יש לו חסינות של חברי כנסת, וניסה להיכנס, והשוטרים שמו לו דוקנים מתחת לרכב ולא אפשרו לו לעבור. ברצינות. וגם, כן, כן, זה ממש דבר מטורף. ובצלאל מעביר את כל הסיפור בלייב, אתה אומר. כן, כן, בטוויטר, ממש הוא מעלה כל כמה דקות עדכון. אתרה גרמן וג'וש בריינר גם העלו בטוויטר וידאוים מהשטח. אז אתרה גרמן מראה וידאו מדהים שמראה את כל הנושא שם, שממש מעכבים אותו, עם מעמידים תחתיו את ה... חוסמים לו את הרכב, מעמידים לו שם את הדבר הזה שלא מעצמנו, איך קוראים לזה? נו, ברח לי. מה? נו, שתוקע את הרכב, ניתן גם מסנדלים. הדוקרנים? דוקרנים. דוקרנים, כן, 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 אמרתי, דוקרנים. קיצרו, שמים לו את הדוקרנים מתחת לרכב, זה דבר באמת בלתי נתפס. לחבר כנסת, כן. כן, ברור, לא לכל בן אדם. כן, כן. מותר לעכב אנשים להיכנס לזירת תאונה, כן, אבל חבר כנסת, יש לו חיסיון בדיוק של הדברים האלה. זהו, יש לו חסינות. אז אי אפשר להתייחס אליו כאזרח שמנסה להשיג גבול. והווידאו השני, שאלה ג'וז ביינר, הקטן משטרה והפליטים של עיתון הארץ, כן, שבוא נאמר, לא נראה לי שהוא חובב גדול של בצלאל סמוטריץ', העלה וידאו מטורף, שרואים ממש את השוטרים, תופסים את בצלאל בבגדיו, הוא ירד מהרכב, התחיל ללכת ברגל, לא מאפשרים לו להתקדם, הוא ממש מושכים אותו באלימות, כאילו אפשר להגיד. איזה מסכן אמיר אוחנה, אני כל פעם שומעת את ההתנהלויות שלה, של המשטרה, ואני אומרת, מה הוא ירש? מה הוא ירש? כן. אז הנה, זה בדיוק מה שנקרא, אם אני בוכה על משהו, בזה שאנחנו היום נופל את הממשלה, זה שאמיר אוחנה לא יזכה, ואנחנו לא נזכה לראות אותו עושה רפורמה, נכון. בדיוק, מתקן את המערכת הזאת, שבאמת זה כואב הלב להגיד. הלוואי אפשר היה לשבט אותו, שיהיה גם שר המשפטים וגם השר לביטחון פנים וגם שר החוץ. או להביא עוד כמה כאלה שצריך לתמצא כאלה. כן, טוב, דור, עוד יש לנו דור. כן, אז באמת באותו עניין של החסינות של חברי כנסת וכולי, יש לנו עוד בחור נחמד שקוראים לו איימן עודה, אוקיי, הוא אמנם קצת אחרת, והוא הלך היום לחסום כביש, אוקיי, למה?
בגלל שהוא מוחה על השוויון והוא... לא, הוא מוחה על האלימות בחברה הערבית, והוא צודק. כן, מוחה על... סליחה, על הטיפול הלא שוויון. הוא מוחה על השוויון, פשוט זה איזה קצת... טיפול הלא שוויוני באלימות. הוא צודק, זה אינטרס של יהודים וערבים כאחד. הוא צודק, הוא צודק, וכמו בשיחה לגבי בצלאל, גם פה אני מעדיף לא יתפסיק בעניין עצמו, לגבי זה שהמשטרה והמדינה יפשרו לו לעשות את הדבר הזה. לחסום את כביש 6? בשלום, כן, כי הוא חבר כנסת. ואנחנו מתייחסים לנציגי הציבור עם חסינות מיוחדת, כן. ושוב, הניגודיות המטורפת הזאת. נכון. הפרסומה, ובוא נימה, נקרא לזה פעיל הימין, יהודה נמבורג, כן? העלה את התמונות שהדובר של דיני ססחרוף, הדובר של איימן עודה, העלה בטוויטר בנושא הזה, והוא כותב, ושוב, אז תראה גם שאני ישבתי החסימה כביש, כביש 10 חודשים במעצר בית, הוא ישב במעצר בנוגע למאבקים של המחנה הלאומי בעבר, באמת, יש בזה איזשהו טעם לפגן, לא יודע, זה נושא מגיע. העיפה והעיפה, כן, לא, העיפה והעיפה זה משגע ומטריף את השכל, כמובן. יש לנו זמן לסיפור, קצר מאוד. לא כל כך, לא כל כך. לא כל כך, אז אני אספר אותו בכל זאת. אתה מבין? לא, אני חייב לספר לכם, כי הייתי בעליון לפני יומיים. מהר. בנושא של ברק וקרן וקסנר. זה בא על חשבונך הדור, אגב. ברק קיבל מיליוני דולרים מקרן, ושני מיליון דולר. והשופטים וכולם לא הגיעו, אומרים, מה זה, הוא היה איש פרטי, זה זכותו, ומה הם אותם מרצים שמקבלים 100,000 דולר, אני אומר לו, אבל קרן מעולם שילמה לאף אחד ככה בכסף, הוא היחיד שקיבל, לא ברור על מה, הוא מסרב לספר, לא היה מחקר. בקיצור, אז הם כאילו לא הגיעים לך, ואת אומר, בוא נזה האנשים שעוד איזה חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה, יספרו לנתניהו כמה סיגרים הוא ישן, ממי הוא קיבל אותם, כמה שר השנת... הבנתם? ובאותה נשימה הם עושים את זה. באותה נשימה. לא, זה מטריף. זה אין שום בעיה עם הדבר הזה. אם הממשלה הזאת תחזיק למה שנקרא, ככל לבן יצליחו פה לכופף את המציאות המטורפת הזאת, מה שאני לא חושב שיקרה, כן? בסוף, יאפשרו לניסן כמובן לשכפל עוד 3-4 שופטים בעליון, מהסוג הזה, אנחנו פה... לפרקליט מדינה וכו' וכו'. טוב, דור, יאללה, ציוץ אחרון. דור ועכשיו. קצרים. אז באמת יש לנו את כל הדחקות ברשת לגבי זה שאנשים חולים, כל החברי כנסת מהקואליציה שלא רוצים להצביע, כן רוצים להצביע, מדברים עם שאילה שי וזן, בדרך לכחול לבן למפלגתו של גדעון סער, תמר זנדברג בירכה את יאיר גולן על הולדת נכדתו הראשונה, מי ייתן בעד שהיא תהיה בת 18, תהיה ממשלה מתפקדת, תמיד צחקתי. ואחרון, שמעון ריקלין. שמעון ריקלין יצא כתב, יצאתי כאן מגורדון, מקום שבו אני יושב לפעמים, הוא תמיד יש לו התפייטויות כאלה לגבי הבתי קפה שהוא יושב, כאשר יש לי כמה דקות פנויות, ופנה אליי מישהו ואמר לי, אתה מערוץ 20, אין כניסה לערוץ הזה ולימין לחוף שלנו, של השמאל. אמרתי לו שזה לא שלו, וכל שטח ציבורי פתוח לכולם. והרהרתי, מה נותנים לאנשים האלה לאכול שיש את החוצפה לחשוב שהכל שייך להם? באמת, זה קצת נוגע פה בכמה דברים שנגענו היום. כן, אחד גם ציוץ שלא אהבתי, אחד קטן, הומוריסטי, מרים את רובי ריבלין, מקבל זריקה מהאחות, והכיתוב כאילו, זה עשי בי כרצונך, ואז אומר לו, אחי, בלבלת באחות. מה שכתבו על הזרוע של נתניהו, אני הכי אהבתי את הקעקוע של שרה, זה היה כאילו הרופא מקעקע לו את דמותה של שרה על הזרוע, או את הציוץ של בן 70 עם זרוע של ונדם, כן. טוב, בסדר. אני אוכל לך, תודה רבה לך. הרבה דברים ברגע האחרון. דור? הלו. כן, כן. אנחנו מאוד, אנחנו רוצים להודות לך בנימוס רב. בהחלט. יאן, אז תודה רבה. ערב טוב. ערב נפלא. ובואו נראה איך נקום מחר בבוקר. יום מצוין. לגמרי. ביי ביי. ביי דור.